פרשת ילדי תימן, מיד שיחה עם ורדה פוקס. השבוע בגיל 67 היא זכתה למפגש עם משפחתה הביולוגית, המשפחה שחיפשה כל השנים. הנה תזכורת. ורדה פוקס, שלום לך. שלום, שלום. ורדה, הספקת כבר לעכל את הטלטלה הזאת שעברת השבוע? כן, יותר טוב, כן, לאט לאט. שתפי אותנו ברגע הזה שבו את בעצם מקבלת את תוצאות ה-DNA ומגלה את המשפחה הביולוגית שלך. אני כל החיים שלי אני חיפשתי את המשפחה שלי. Mm-hmm. כל החיים שלי, זה עשה לי פצע בלב, עד היום, אבל היום אני יותר מבוגרת, אז אני לא מראה. אבל פצע כזה, כל החיים חיפשתי את אמא ואת אבא שלי, ואת האחים שלי, ואת האחיות שלי, ואת המשפחה שלי, ואת הטראומה הזאת שהיה לי בחיים, אני עברתי את זה גם לבנות שלי, כי יש להם היום גם פחדים על הילדים שלהם. ולא מספיק את הטראומה הזה, גם זה עוד טראומה של ניצולי שואה, שני טראומות. כן, אלה... ממש... זה אלה הורייך המאמצים. קשה מאוד. את יודעת, כן. למעשה כבר מגיל צעיר שאת ילדה מאומצת ומחפשת כל השנים האלה את המשפחה וחושדת למעשה שאת חלק מאותם ילדי תימן החטופים. אני בטוחה, כי אני לא יודעת, אין תיקים, אני עשיתי את כל מה שאני הייתי צריכה ולא קיבלתי מענה מאף אחד. אני חושבת שזה עוול, עוול. לעשות דבר כזה, אבל לקחת ילדים מהורים, אני לא יודעת איך להקל את זה בכלל, שדבר כזה, אם בן אדם לוקח ילד מההורים שלו, זה אבון גדול, אם במקרה ההורים לא רוצים, או משהו, גם צריך הרבה הרבה, מתוך מיליון לקחת ילד אחד, אולי שההורים שלו לא רוצו ולא השקיעו עליו. זה טראומה לכל החיים, זה לא רק טראומה שאת ילדה. זה אין כמו, לאין סתם אומרים אין כמו אמא ואבא, בעולם אין כמו אמא, אין. ואת הרגע הזה, ורדה, את הרגע הזה את אומרת לפגוש את ההורים הביולוגיים, לזה את לא זכית למרות המאבק הארוך הזה שלך, נכון? לא זכיתי, נו, את רואה, אם היו באים לקראת הילדים האלה, אז הייתי זוכה, לא זכיתי. זכיתי לראות אבל את האחיות שלי החמודות ואת הדודות שלי ואת כל המשפחה באמת חמודים. שהשם ישמור אותם ואת כל עם ישראל ואת כל העולם שיהיה אהבת חינם. ממש פצע. ורדה, את כועסת על מישהו אחרי כל השנים האלה? לא כועסת, אני... יש לי פצע בלב. ויש פצע בלב. לעוד הרבה משפחות צריך לומר שעדיין מחכות לרגע הזה. כן. כן, זה פצע שהעברתי את זה למשפחה שלי גם, לא רק אני. וגם זה, יש עוד הרבה כאלה. שצריכים ממש לעבוד על זה שהם כבר יראו את ההורים שלהם, שאולי הם יספיקו אם לא אני. ורדה פוקס, אנחנו מודים לך מאוד על השיחה הזאת. תודה, ורדה. תודה רבה לך. תודה, שם יברך אתכם. תודה.